נקודה שלגביי אישית הייתה ככה השלב שהגעתי להכרה שכך זה לא יכול להימשך, הייתה 6 ימים לפני אסון המסוקים, ב-30 בינואר. הצוות שבו נמצא הבן שלי בסיירת הנחל, כמו שנאמר, עלה על מטען, והמפקד שלו נהרג, ועוד 2 חברים בצוות נהרגו, ובחור נוסף נפצע. ו3 שבועות קודם לכן, צוות אחר, בוגר יותר, נתקל כמעט באותו מקום עצמו בחיזבאללה, ונהרג אורי ביטון, ונפצעו אנשים. וכשקראו 2 אירועים, כמעט באותו מקום עצמו, בהפרש זמן כל כך קטן, הרגשתי אני, והרגשנו עוד אמהות מהצוות, ואמהות גם מהצוות הקודם, ש... משהו כאן מצריך מחשבה ותיקון ושינוי, וכך זה לא יכול להיות. ולא הייתה לנו תחושה שבאמת, שזה בלתי נמנע, ושבאמת אלה שנהרגו, זה מוביל לאנשהו, זה מקדם משהו, אז זה יכולה לשתף אותנו בתחושות, בוא נלך על תחושות היום-יום, תחושות השגרה, לאו דווקא כשקוראים אירועים מצערים. תחושות היום-יום של אמא שיש לה בן בלבנון? אז התקופה כשהבן שוהה בלבנון היא תקופה מאוד קשה, היא תקופה שאין בה רגע של שקט, ואתה לא רק לא יודע לו מה ילד יום, אלא מה ילד רגע. אתה כל הזמן מרגיש מחובר לרדיו בעיקר, ודרוך לכל צלצול טלפון, ורמת החרדה היא הרבה יותר גבוהה מהרגיל, ואני לא בן אדם היסטרי. מכונית שעוצרת פתאום בלילה ברחוב, אתה חושב, אוי, שרק לא יהיה אליי, וטלפון לא כל כך שגרתי, תכף מקפיץ אותך, ואתה כל הזמן דרוך, ואתה כל הזמן מרגיש בכוננות, ואתה כל הזמן מקווה, ובאיזשהו שלב אתה אומר לעצמך, טוב, רק לקוות זה לא מספיק, וצריך לעשות משהו. מי חבר בתנועה הזאת? התנועה התחילה, התארגנות שנקראת 4 אמהות, התחילה מ4 אמהות בצפון, 2 אמהות מקיבוץ גדות, אמא ממחניים ואמא מראש פינה, שהילדים שלהם למדו יחד. והיא פשוט, הם בימים האחרונים נחשפו לתקשורת, והיא פשוט עולה וגואה כמין נחשול, ההיענות וההצטרפות היא במימדים כל כך לא צפויים וכל כך מדהימים, שפשוט מפתיע, קווים עמוסים ועוד ועוד הורים מביעים רצון להצטרף ולהזדהות ולעשות מה שאפשר. שלומית, אני מבינה שמחר אתם יוצאות להפגנה גדולה בכל הארץ. נכון. על מנת לסיים את השיחה הזאת, בואי קחי לך חצי דקה, דקה, ותעבירי דרכנו מסר אל החלונות הגבוהים, אל מי שמחליט. מה אתן רוצות לומר? טוב, אז מה שאנחנו רוצות לומר, שקודם כל אנחנו לא ארגון, אלא התארגנות. התארגנות שהיא א-פוליטית באופייה. ואנחנו פונים אל מי שמופקד על ביטחון המדינה, בדרגים הגבוהים ביותר. אומרים שאי אפשר כך להמשיך, המצב מצריך מחשבה ומציאת פתרון אחר, כי אנחנו במצב שהמחיר, מחיר הדמים, הוא בלתי נסבל, הוא בלתי אפשרי. אנשים חיים בתחושה שלא בטוח שכשקורה משהו, באמת זה מוביל למשהו, זה מצדיק, והם מוכרחים למצוא פתרון אחר, פתרון מדיני, רק הסדר מדיני. בסופו של דבר, זו השורה התחתונה, רק הסדר מדיני יוליך אותנו לפתרון של אמת. שלומית קרן, תודה רבה שהגעת. תודה.